אוקיי, אז היי לכולם. אז היום אני הולכת לעשות סרטון. אז היום אני הולכת להכין כדור לחץ פשוט, בלי כל הרשתות עם הבד והכל, פשוט קטן שאפשר לנער אותו ולעשות איתו כל מיני דברים. אז המוצרים הם משפך שאפשר לעשות מבקבוק רגיל, אפשר גם משפך רגיל, אבל אני העדפתי בקבוק כי אחר כך לא צריך בלון, לא משנה איזה צבע, וסליים מוכן. ונעבור להכין אותו. אז לוקחים את הבקבוק ואת הבלון ושמים אותו על הפקק. ועכשיו לוקחים את הסליים ופשוט שמים אותו בתוך. אוקיי, אז לא צריך כלי עזר מיוחדים, אפשר פשוט עם המברשת לדחוף את זה פנימה. אוקיי, אז אנחנו הכנסתי את זה לתוך הבלון. אני מעדיפה שזה יהיה מלא, כי אחר כך יהיה יותר קל כאילו לעשות אותו ולחוף אותו. ועכשיו נראה לכם מה בקבוק. והורדתי, והנה, ככה זה יצא. ועכשיו אנחנו עושים פה קשירה קטנה, ועם הסליים על זה כבר מלא. אני מעדיפה לא לכל החלק הזה, כי אני עשיתי, או פשוט לדחוף אותו עם המברשת בתוך הבלון, ועכשיו נעשה והנה קשרתי את הבלון, ועכשיו אפשר לשחק איתו וכיף לשחק איתו. ומקווה שנהנתם, תרשמו לערוץ, תכתבו בתגובות ותעשו לייקים, אוהבת, וזה גם עוזר להתראות. אוקיי, יאללה ביי.